אני מבין שאתה בעצם היית מעורב בהרבה מאוד פסטיבלים, ובעצם יש לך חלק גדול מאוד גם בניצוח, אתה עצמך. בוא תספר לי קצת על קריירת הניצוח שלך ועל ההשתתפות בפסטיבלים. בוא נאמר, ההרכבים המיוחדים והערים הראשיות שאני יכול לציין מבחינת ניצוח, היו קודם כל תל אביב 22 שנה, התזמורת, תזמורת הנוער הייצוגית שלה, תזמורת הבוגרים הייצוגית שלה, שאיתה נסעתי לשמונה, תשעה פסטיבלים בכל רחבי אירופה. המקום השני שאני יכול לציין מבחינת ניצוח, מרכזי זה חולון, שאיתה עבדתי גם כן כ-14-15 שנה, עם תזמורת שהופענו, חרשנו את כל ארצות הברית, קנדה, סיור של קוסט טו קוסט, פסטיבלים בשוויץ, צרפת, כולי, גרמניה. מה אתה הכי אוהב מכל מה שעשית? לומר את האמת, אני חושב שהניצוח נתן לי אפשרות, אם לא הייתי צריך להפסיק מבחינה בריאותית, לפני כ-10-11 שנה, עברתי ניתוח לב פתוח, וזה קצת הגביל אותי. אבל אם אני צריך לציין משהו שבאמת תפס אותי יותר מהכל, זה כל העיסוק שלי בניצוח, שבשבילי הוא היה עיסוק טוטלי. נתן לי אפשרות דרך המדיה הזאת, ודרך החינוך המוזיקלי, כשלמעשה התבטתי פה חותם על דורות דורות של נגנים, שחלקם נמצא כאן בכל התזמורות המעולות בארץ. You just name it. אם זה בפילרמונית נגנים ראשיים, אם זה בתזמורות בחול, אם זה תזמורות ברחבי אירופה, ארצות הברית, ולא היה סיור שלא סיירתי עם אחת התזמורות, שלא פגשתי שם נגנים שגדלו אצלם בתל אביב או בחולון, או בכל מקום אחר, שלמעשה היום ממשיכים את השושלת במקומות אחרים. תראה, בסך הכל אני יליד תל אביב, נולדתי בשכונת שפירה. שכונת שפירה של אז, הייתה שכונה קטנה, יפה, צנועה, ישנו עדיין עם דלתות פתוחות, לא הייתה בעיה של פריצה ולא פריצות ולא פריצות. ניסיתי, עברתי לרמת גן, משם עברנו לחולון, וכבר 20 שנה חזרנו לתל אביב. ואני מרגיש תל אביבי בנשמה. תשמע, אתה יודע שאני יודע שאתה בעצם נולדת בארץ, נכון? ארץ. אבל עורך, המשפחתך, אתה יודע, השורשים, חסר לי השורשים שלך. מאיפה הם? תראה, המשפחה נולדה בגליציה. למעשה, אבל בגיל צעיר מאוד, עברו הוריי, גם אבי וגם אמי, זכרונם לברכה, עברו לברלין. כך שהמורשת שלי בעצם מורשת... מצד אחד מאוד מאוד יהודית, יידישיסטית, הייתי מחובר אליה מילדות, והמורשת השנייה הזו, המורשת אולי הברלינאית, שהענקתי בעיקר אצל אמי זכרונה לברכה. אתה המורה שלי למוזיקה, היה לי הרבה ציונים, איך אומרים ככה, פלוס מינוסים, אבל אתה נתת לי ציון 10, מלאכה 10, מוזיקה. אני בעצם ניגנתי אקורדיון קצת, למדתי קצת נגינה על אקורדיון, דיברתי על אגדתי וכו'. אז אני ניגנתי בלהקות מחול, מה שמיעה. אתה קלטת אותי מיד שאני קצת יוצא דופן, הצמדת אותי לנושא המוזיקה, ובשיעורים שלך אני רביתי נחת.
השילוב של האומנויות שדיברת, על כל המדיות יחד, בעיקר כשאני מדבר על האומנות הפלטית, על האוסף הענק הזה שאספת פה שמתעסק במוזיקה, אתה מאמין שגם לאוסף הזה יש תקווה בחלק החינוכי להגברת המודעות למוזיקה ולכלים האלה? אני מתייחס אל האוסף הזה קודם כל מההיבט האסתטי. אומנותי אסתטי. זאת אומרת, אני יכול לקום בלילה, אם אני קם מהמיטה, אין לילה שאני לא נעצר לראות עם האור הקטן שמבליח מבעד לתריסים כדי ליהנות, ואני רואה את זה כאילו ראיתי את זה היום בפעם הראשונה, למרות שחלק מהמוצגים כאן, למעשה כבר יושבים בדירה הזאת או בדירה הקודמת, כבר 20, 30, 40 שנה. זאת אומרת, זה הדבר העיקרי. מעבר לזה, יש לו, בוא נאמר, הצד הזה שמציג אולי מסרים, אם זה האופטימיזמוס כרוניקוס, ואם זה אביבה למוזיקה, ואם זה הויטה ברוויס ארס לונגה, החיים קצרים, האומנות נצחית, אם זה הרנסונס של דוב הלב בר ציון, אם זה לזמורי, האוהבים, שזה למעשה יצקתי לכבוד יום הולדת ה-70 של עניה רעייתי, זאת אומרת, מעבר למסרים, אני חושב שיש כאן גם את האלמנט הזה, בעיקר בעבודות הפיסול, האסמבלאז'ים, הקולאז'ים וכולי, את כל האלמנט הזה שאני מאמין בו, שאנחנו כאן, אנחנו באיזשהו שלב עוברים גם את המוטציה, גם אנחנו, אני מאמין, נהיה ממוחזרים, וזה הצד האופטימי אולי בראייה שלי. הבנה באומנות מסייעת להבין את הציור, או ההפך, הבנה, אהבת ציור שעוסק במוזיקה מסייעת להבין מוזיקה? כאילו יש הקשרים? אין ספק, אין ספק. זאת אומרת, יש כאן איזה מרכיב של הפריה הדדית. זאת אומרת, אני מתוך העולם המוזיקלי שלי פתאום מתחבר לאיזו תמונה. הטוטם הזה, שהוא בעצם אובליסק קוואדרופוני. הרעיון היה, גרתי בזמנו בחולון, והייתה לנו שם, רכשנו שתי דירות שחיברנו אותן ביחד, ועמד שם עמוד יציקה תקוע באמצע הסלון, ואשתי נורא נחרדה, עניה, מה יהיה עם זה, איך זה תקוע? וזה מיד הדליק אצלי את הרעיון, שמהעמוד הזה שתקוע, אנחנו הופכים אותו לאובליסק, הפלאס דה לה קונקורד שלנו. וזה האובליסק הקוואדרופוני הזה, כשאתה רואה אותו פה, פה יש לנו פה חלקי תזמורות ששווקו חיים, שכל זה נכנס פה למכלול הזה כאסמבלאז' אחד גדול. ובכן, היצירה שאנחנו רואים עכשיו על התקרה, הטייטל, הכותרת שלה היא אופטימיזמוס כרוניקוס, אופטימיזם כרוני, שהוא חלק מפילוסופת החיים שלי בכלל. והיא נוצרה על רקע בריאותי מאוד מאוד ירוד שלי, כשמתוך כל הקושי הבריאותי הזה, אמרתי, מי שמאמין בדבר הזה, יש לו גם את המפתח לאושר של החיים. זה פסל מונומנט של הערכתי, אחד המונומנטים היפים ביותר באוסף הזה, של בן יעקב, יוחנן בן יעקב, שהוא בעצם פרפרזה או מטמורפוזה על התרועה מיזיסיין של פיקאסו. כאן יש לנו שתי תמונות של ברנרד שטרן, אחת, השנייה, שאותן רכשתי ממש בתוך הכאוס הגדול ביותר של מלחמת יום כיפור, אבל זה חלק שוב פעם מהאופטימיזם שמאפיין אולי אותי. זה פסל של יוחנן בן יעקב, שהוזמן על ידו עם החלום של שלום. אגב, לזה יש לנו כאן שתי תמונות נוספות, שהן על אותו קונספציה של שלום של יצחק סער. איך היית רוצה לראות את המורשת שאתה באופן אישי האמנת ועשית והנחלת, בכל זאת ממשיכה לעבוד, אפילו בקטנה, אפילו בתלמידים, אפילו, איך אתה רואה את זה, אם בכלל, לגבי העתיד? תראה, דיברנו מקודם על
מה שנראה לי קצת לא כל כך אופטימי ביחס לדורות הצעירים יותר, שנמשכים לכל מה שנקרא עולם הקונצרטנטי או עולם הקונצרטים, אולמות הקונצרטים וכולי. הייתי מאוד מאוד חלם. אני בא מרקע קלאסי. מגיל 5, מהרגע שהתחלתי לנגן כינור, צמחתי על רקע קלאסי, הגעתי לתזמורת גדנה, תזמורת צהל, ניגנתי כלי נשיפה בהמשך לכלים אחרים. התוודעתי לעולם הג'אז, הרוק, בכל הפעילות המוזיקלית שלי, בניצוח על תזמורות, שילבתי בכל קונצרט, מתקופת הרנסנס ועד הדברים המשוגעים ביותר, ששילבו רוק, ג'אז, בלוז, תנועה וכולי. ככה הייתי רוצה להמשיך לראות את ההתפתחות של הדורות הבאים.